חבר הכנסת גליק, השאלה אם מפלגת הליכוד עדיין עומדת כחזית אחידה מאחורי ראש הממשלה, גם כשאנחנו רואים הגשות כתב אישום בפתח. טוב, אני א' לא רואה כתב אישום בפתח, ואני רוצה לומר בצורה הכי ברורה, אני לא יודע מה מפלגת הליכוד עומדת או לא עומדת. יש פה שני דברים, הם עומדים במקביל בו זמנית. אחד, גיבוי מלא למערכות החוק, משטרת ישראל, מערכת המשפט, שעושה את עבודתה ללא כחל וסרק, ועושה את עבודתה בצורה הכי מקצועית, ומתעלמת לחלוטין מכל האווירה הסביבתית. ומצד שני, אני רואה את ראש הממשלה. אני מצטער לאכזב אולי את אנשים מהשמאל. האיש עובד. 22 שעות ביממה, ישן בקושי שעתיים בלילה. הוא לא האדם, אני לא בקיא בנבחי החקירות, אני יכול רק לומר זה, אולי כדאי כן לא לשכוח, שכל ההדלפות שאנחנו קוראים, כל מה שאנחנו יודעים מהתקשורת על מה שקורה בחקירות, זה דברים שמודלפים באוף על ידי גורמים אינטרסנטיים, וזה חלקיקי מידע, אף אחד ביתנו לא יודע. אני רואה את ראש הממשלה, שיש לו חזקת חפות כמו כל בן אדם אחר, עד שתוכח אשמתו, האיש מתפקד, הוא לא האדם שמבלה ומבליין כמו שמופיע בכל מיני מקומות. אני אגיד לך ששעתיים שנה בלילה. גם לגבי רעייתו, שרה, שבאמת, שוב פעם, אם מישהו עשה משהו צריך לשלם מחיר, אבל מה שאני רואה, מי שקרא אתמול את הפוסט המדהים, המרגש שאלה נתן מאיר, על דברים שקורים מאחורי הקלעים, האישה הזאת אישה עם מאוד מאוד רגישות אנושית, ולכן אני לא רואה אותה אוספת בבית כל מיני דברים שמתוארים. אם אכן יתברר שכך, היא תצטרך לשלם את המחיר. המדינה הזאת מתנהלת. אני לצערי, הוא לא מבין, אין לי הבנה משפטית כמו דוקטור ביילין, אבל למיטב ידיעתי, נבצרות מותרת אך ורק במקרה שראש ממשלה לא יכול לתפקד, דהיינו מצב של בריאות קשה או דברים כאלה. לא, זה לא נכון. אז אולי אני טועה, אבל לא משנה. בכל מקרה, אנחנו מדברים על חקירות שהולכים משך זמן רב, ואני אומר לכם, ראש הממשלה מתפקד, לפחות מה שאני רואה, מה שגלוי לעין, מתפקד בצורה מקצועית ומצוינת. מה תאמר על הסיכוי, סיכון, חשש שערוץ 20 ייסגר בגלל אי עמידה בתנאי המכרז שאליו הוא ניגש? אני ברשותך, רואה, זה קצת מפתיע, רוצה לפרגן דווקא לעיתון הארץ. אתמול מאמר מערכת מאוד מאוד, זה מבחנו של אדם שרוצה, שמאמין בחופש הביטוי. האם אתה נלחם גם על חופש הביטוי של הצד שכנגד? ובמקרה הזה עיתון הארץ כתב דברים מאוד ברורים. אנחנו צריכים ללכת לכיוון של הרבה יותר פתיחות לחופש ביטוי תקשורתי, לא לסגירות. ואם אנחנו נבדוק עם זכוכית מגדלת, כל אחד ואחד מגורמי מערוצי השידור שבישראל, את כולם יש סיבות לסגור. נדמה לי שכשם שהיה חמור מאוד שסגרו בזמנו את ערוץ 7 וכל מיני דברים אחרים, וסגרו עיתונים וסגרו דברים אחרים, הגיע הזמן לאפשר ולעודד פתיחות תקשורתית, חופש דיבור להארץ ולערוץ 20, ולהפסיק את האח הגדול שעומד ובודק עם זכוכית מגדלת מה בדיוק אנשים אומרים. אבל האח הגדול הזה הוא שומר החוק, כלומר ראים תחת הצטלת חופש הדיבור, אפשר גם לאפשר, צריך לאפשר לערוץ 20 לעבור את תנאי המכרז שלו. לא, יש כאן שני דברים שונים. דבר אחד הוא השאלה העקרונית, האם יש מקום שבישראל יהיה כמו שנהוג בהולנד, נדמה לי שרק שם, שבעצם לכל מפלגה יש ערוץ טלוויזיה משלה, ואז יש לה ימין, יש לה שמאל וכו' וכו'. או שאנחנו נוהגים יותר קרוב לבי-בי-סי וכו'. אבל, הבי-בי-סי זה דוגמה של אובייקטיביות? לא, כשצב שנדע. זה לא שחלו אובייקטיביות. זה לא שחלו אובייקטיביות. ותשובתך, האם לכל מפלגה צריך... אני לא יודע. עכשיו, מה כאן קרה? היה מכרז, ותנאי המכרז היו מאוד מסוימים. ומדובר היה על כך שהערוץ הזה יעסוק במורשת ישראל. ויש לו אחוז שולי שבו הוא יכול לעסוק בדברים של אקטואליה, שגם בעיקר קשורים למורשת ישראל. בא הערוץ ואמר, תשמע, דווקא מוצא חבינה לעסוק בפוליטיקה, וזה הפך להיות ערוץ של הימין. בסדר גמור, אני לא במיוחד צופה בו, מדי פעם אני צופה בו, אני לא מוכן לומר שאני מאוד מתלהב מהדרך שבה מוגשים רוב הדברים, אבל אני לא ממש צופה מקצועי. מה שכאן, אני כאן הולך בעקבות איוב קרא, שר איוב קרא. הוא אמר דבר מאוד פשוט. הם עברו על תנאי הרישיון, הם צריכים לשלם את הכנסות שכרוכים בזה, והיה והם ישלמו את הכנסות האלה, אנחנו צריכים לעשות כל מעמד שהערוץ הזה יהיה פתוח. ולכן, וזה דפי דעתי מה שצריך לעשות.
מכובדנו שבת שלום, תודה רבה. אכן, אני שמח מאוד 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 להסכים עם דוקטור יוסי ויילין, זה נהדר נפלא להסכים עם זה. אפשר אפילו לתקוע בשופר לכבוד זה. כן, בהחלט לאחל לכולם שנה נפלאה, שנה של הארת פנים. אני רוצה אגב זכות לתקוע בעצמי. בבקשה. תודה. שנה של פרגון הדדי. שבת שלום. שבת שלום. שמות חדשות ונשוב.